האם ערבי ישראל צריכים להיות אותם זכויות כמוכם, כמו יהודים? וואו, כן, נראה לי שכן, כאילו, תלוי, כן? מה תלוי, כאילו? אם יש לך כוונות טובות ואתה פשוט בן אדם שרוצה לחיות את החיים שלך, אז כן, ברור. זה דעתי, נראה לי. פחות או יותר אותו דבר גם. כן. אם צריכים להיות אותם זכויות, כמו שאמרתי, ערבי ישראל, אזרחים של המדינה. למה לא ככה? מה שמעתי ברור. זה, מה האמת? האם לערבי ישראל אמורים להיות להם זכויות כמו של היהודים, אותו דבר? כן. אפילו אני ימנית כמוני אומרת שכן. האם לפי דעתך ערבי ישראל, אזרח של המדינה, הם צריכים להיות שווים לפי החוק? ודאי. האם לדעתך ערבי ישראל שיהיו להם הזכויות בדיוק כמו שלך? אלה שמגיע להם, כן. מה זאת אומרת אלה שמגיע להם? אלה שרוצים לתורר אותם, אז לא. אז אלה שהם... מה? אלה שהם אנשים כמוני כמוך. סך הכל כולם פלאש, בשר ודם. האם ערבי ישראל צריכים להיות אותם זכויות כמוך? עם ערביי ישראל? כן, אזרחים, כאילו. ערבי ישראל הם צריכים להיות שיהיה להם אותם זכויות. אנחנו בני אדם חיים תחת מדינה אחת ויש שוויון זכויות כרגע, זה לא שאין. הם טוענים שלא. אנשים אוהבים לבכות, גם אצלנו. האם ערבי ישראל הם צריכים להיות עם אותם זכויות כמוך? אם זה פוליטי. זה פוליטי. זה פוליטי. ערבי ישראל צריכים להיות עם זכויות כמוני. בעיקרון כן. אוקיי. מה זה הלא בעיקרון? אם הם נותנים את אותם חובות כמוני. אם הם נותנים את אותם חובות כמוני, אז מבחינת זכויות מגיע. חובות פה זה צבא. צבא וכן, זה החובות. יכול להיות שיש עוד דברים ולא עולה לי כרגע, אבל אם עושים צבא, אז כן. אם לא... מבחינתי לא, אין להם את אותם זכויות כמוני. מבחינתם אין להם? איך? מה? שבמידה והם לא יכולים לעשות צבא, זה רוב הסיכוי שגם אין להם את הזכויות, כמו שלי בארץ. את חושבת שכרגע אין להם אותם זכויות כמו? לפי החוק. כרגע הם מקבלים זכויות כמונו. יש להם. ערבי ישראל הם מקבלים זכויות כמונו. אוקיי. אבל את חושבת שמי שלא עומד בחובות שלו, לא צריך להגיע זכויות? לא אמור לקבל זכויות. ערבי ישראל, האם הם צריכים להיות עם אותו זכויות כמוך? כן. כן. כן? אתה מסכים? כן? כן. אוקיי, למה? כי מי שנותן, ערביי ישראל שנותנים את אותו דבר שאנחנו נותנים למדינה, אז הם זכאים לאותם זכויות. הם לא משרתים בדרך כלל בצבא, נגיד. יש אנשים שאומרים דבר כזה. מי שלא משרת בצבא לא יכול לקבל את אותם זכויות. אוקיי, כולם. לא חשוב אם זה יהודי או ערבי. כן. המדינה הזאת היא מדינה יהודית ויש בה מיעוט, ומי שמציית לחוקים ונותן את תרומתו למדינה, אז הוא זכאי לאותם זכויות. אני מישהו שלא שרת, אני לא שרתי, למשל. אז מה, איזה זכויות אני לא אקבל? לא אכנס לאיזה זכויות כן ולא, אבל שירות בצבא זה חלק מה שישראלי צריך לתת למדינה. המדינה צריכה בהתאם להגיב, זו דעתי האישית. האם ערבי ישראל אמורים להיות אותם זכויות כמוך? או שאלה די קשה. בגדול כן, כאילו לדעתי זה בסדר מדינה כזה לשתי עמים וכל הסיפור הזה. אבל... לא, מישהו ברמלה, נגיד. מישהו ברמלה, כאילו בסדר, לדעתי זה יכול להיות כאילו מגיע להם שוויון. ואתה יודע, הם בחלק שלהם, אנחנו בחלק שלנו, כאילו, כולם יש את אותם הזכויות, וזהו. אוקיי, אז נגיד במערב ראשון, אני אקח דוגמה, מה שאמרת, איפה שאתה גר בראשון, השכן מוכר את הדירה ומוכר לערבים. אז כמו שאמרתי שכאילו אני חושב שהם צריכים להיות בחלק שלהם ואנחנו בחלק שלנו, אתה מבין? כאילו אני פחות יעדיף שערבי יגור לידי, אתה מבין? אבל למה?
כי זה יוצר בעיות. כאילו, אנחנו כבר עם למוד מלחמות, ככה שאפשר לדעת ש... תן דוגמה של מה שיכול לקרות, נגיד שמישהו עובר. אני לא יודע לתת לך איזושהי דוגמה, אבל... מה הפחד שלך? מה הפחד שלי? תשמע, בגדול אין לי בעיה עם ערבים. אבל בגלל שכאילו, אתה יודע, קורה שכשיש חיכוך בין יהודים לערבים, אז זה מביא בעיות. אז ככה שאני פחות מעדיף. אבל תן דוגמה של משהו שיכול לקרות, כאילו מה באמת יכול לקרות. אין לי דוגמה. אני פשוט מעדיף יהודים סביבי. האם מגיע להם זכויות מלאות? מגיע להם זכויות מלאות, מה גם שיש להם זכויות מלאות. נכון? מאיפה אתה יודע את זה? אני חי במדינת ישראל, מה זאת אומרת? אני רואה את זה, זה שיש גילויי גזענות זה דברים אחרים, אבל מבחינת זכויות, מבחינת המחוקק, ועוד איך שיש להם זכויות מלאות. זה שיש גילויי גזענות. הם טוענים שאין להם. מה? הם טוענים שאין להם. שהם סוג ב' ואין להם זכויות. שיעזרו קודם כל לעצמם, לפני שבאים בתלונות. אני בעד שוויון, אני בעד זכויות מלאות, לחלוטין, כן. אבל כשאתה במצוקה, אתה צריך גם לעזור לעצמך לצאת ממצוקה, לא לחכות שהשלטונות או הממסד יעזור לך לצאת מהמצוקה, תעזור גם לעצמך. מיעוט, אין מה לעשות, מיעוט צריך להצטיין כדי להיות שווה, אין מה לעשות. ראה הוכחה יהודים כל אורך ההיסטוריה, היינו מיעוט, תמיד הצטיינו כדי להגיע להישגים. איפה נולדת? אני נולדתי בישראל. כן? יש לך פעם מבטח כזה. כן, לא, אני... חשבתי אולי ארגנטינה או משהו. כן, אני לדרוש העין, נולדתי בישראל. תימני. אכן. ברור. כן. Guys, if you want to see more videos like these, please donate. I accept baked goods, free trips to Bora Bora, anything.